אוקיי, 350 כוחות סוס, יש לנו פה סיאט קופרה, 350 כוחות סוס, ניל, אלוף ספרד למכוניות GT, מניעים, יוצאים להוטלאפ, ניל. This is the Seat Leon Cup Racer. We will do a hot lap now. First lap will be to warm up, second lap hot lap, okay? This is 350 horsepower. Seat Leon Cup Racer of the Leon Euro Cup is amazing car, you will see now. זה מכונית מדהימה, אין פה כלום, יש פה כלום התהפכות. עכשיו תשמעו אותו מניע, תראו איזה פיצוצים. יאו, מדהים. אין פה כלום, המכונית ערומה לגמרי, כלום התהפכות קצת פח, והרבה נהג, זה התפקיד שלו.